YR פייבר, איזה יופי עשית, אני חולה על קוקו, זה ברלד, מה העניינים, אני חולה עליכם, עשיתם לי פה אינטרקום עם מצלמה, אתם תותחי על, קוקו. עכשיו אני רואה את זה, העוזר שלי היה פה, קיבל אתכם, אני אוהב אתכם, אתם מדהימים, איזה, גם השירות, הוא אמר לי הייתם מדהימים, וגם כמובן הזול ואיכותי, ואלכו קיבילימט, ברלד, אני אוהב אתכם, אתם תותחים, גם קוד, וגם עם הטלפון ככה, ומצלמה, והכל מסודר, הכל מאורגן. אני חולה עליכם. גם מצלמה, וגם עם הפלאפון, וגם קודן לכניסה, והכל מהר, וענייני, ואיכותי, וקונקרטי, וקוקו, ולכו קיבילימט. זה ברלד, אני אוהב אתכם, אני רוצה להודות לכם מכל הלב. זה מרגש אותי, כי גם זה גם קודן, וגם מצלמה, וגם מחיר מדהים. אני חולה עליכם, ולכו קיבילימט, שיהיה פיינגלבון. אני אוהב אתכם מאוד, אתם תותחי על, ואתם מקצוענים, ואתם הכי טובים בארץ, באמת מומלץ מכל הלב, אני אוהב אתכם.